דן בלזריאן השתתף בפודקאסט לפני כמה ימים ואמר שהוא היה נרשם כבר מחר כדי ללכת ולהרוג ישראלים אם הייתה לו אפשרות להצטרף ללחימה. נרשם, הוא מדבר על להרוג ישראלים כאילו זה חוקה פוארה במתנס אדלר בבאר יעקב המטומטם. וזאת לא הפעם הראשונה שהוא מדבר ככה נגד יהודים ונגד ישראל, והשאלה היא למה. אבל לפני זה, למי שלא מכיר, בקצרה, דן בלזריאן התפרסם כי הוא פרסם תוכן עם כל מיני בחורות שרלוט בבגד ים. בגדול, למען ההבנה, הוא קובי סוויס האמריקאי עם יותר כסף ועם נשק במקום מכונה לגילוח ביצים. דן בלזריאן נולד ב-1980, אבא שלו היה פול בלזריאן שהיה, תחזיקו חזק, נוכל פיננסים מורשע. אבא שלו עשה מיליונים בשנות ה-80 דרך מניפולציות בשוק המניות, נתפס, נשפט וישב בכלא. קצת סיפור עם בעל אור על סטרואידים, רק בלי ההתפלפות והקריסה הנפשית בסוף. אבל אבא שלו פה לא היה טיפש כמו נוכלים אחרים שאפשר למצוא אצל חיים אתגר בשפע, הוא השתמש בטראסט. מה זה טראסט? הם כמו קופסאות סודיות כאלה שבהן אתה שם כסף, אבל כאילו הוא לא שייך לך יותר לתקופה. זה חוקי, אבל זה מגעיל כמו לרמות במשחק מונופול על הילדים שלך בכיפור. אתה אולי מרגיש ווינר, אבל אתה אבא זבל. ולמרות שדן טוען שהוא עשה את המיליונים שלו כשחקן פוקר, בתכלס הוא הפסיד את המיליונים של אבא שלו בפוקר. עד פה, לכולנו יש דוד כזה, לא ביג דיל. ואז הוא פתח חברה שמוכרת סיגריות אלקטרוניות ופורייזרים, ירוק, משקאות ובגדי ים. בגדול, כל מה שבחורים טובים וצ'חלות צריכים כדי להתארגן עליו לפני שהם נוחתים במסיבת בריכה ברויאל ביץ' אילת. אבל החברה הזאת לא הצליחה כמו שהוא חשב, כאילו, וזה די ברור. מה אתה טמבל? מה אתה מתחיל למכור לי שחטות? מה אתה סלופ דוגי דוג? אתה דן בלזריאן יעבל, אתה יכול לשווק במקסימום שקי קמגרה וחיסון לפפילומה. אז החברה הזאת הפסידה מיליונים בשנתיים הראשונות שלה, ואז התפרסם גם דוח שהחברה הזאת הפסידה $50 מיליון. על מה? על שיווק ומסיבות חברה. במילים אחרות, דן לקח את הכסף של אבא, פתח חברה, ודרכה שילם לבחורות שאם לאבא שלה אין היה כסף לדאוג להן, הן לא היו צריכות להגיע לעבוד אצל הפרצוף פליק פלק הזה. רק עכשיו אני קולט איך לכל מקום שהוא היה הולכות אחריו חבורה של פתוחות כאילו עם האבזה. הוא פשוט קרא לזה שיווק ולקח מהם חשבוניות מס לרואי חשבון. הוא לקח אותם על יחטות, אבובים, מסעדות, מלונות, הכל בחינם, הוא משלם. זה בערך כמו קייטנה שמפנקת ילדים עם מחלה סופנית בקיץ האחרון שלהם. ההבדל הוא רק שמי שמגיע לשם לא צריכה שיהיה לה סרטן סופני, רק צריכה להסכים שהמחוריית הזה יראה לשפריץ של חלב אב לעין באיזשהו שלב של הלילה. אני רק אומר שבחורות עם כבוד עצמי היו מעדיפות מלנומה. עכשיו, למה דן שונא את ישראל? למה הראש בוקסה שחי חיים של מסיבות ונשים פתאום הפך להיות אנטי ישראלי קיצוני? טוב ששאלתם, אז ככה, בסביבות 2024 הוא התחיל לפרסם פוסטים נגד ישראל, שזה משבר גיל ה-40 הגרוע ביותר שאני ראיתי, להפוך לאנטישמי. בדרך כלל בני 40 מתגרשים, קונים רכב קבריולט, כמה ג'ינסים צמודים ממניה ג'ינס, והופכים לשוגר דדי של חיילת בודדה שהם הכירו בשלוותה. אבל לא דן בלזריאן. הוא התחיל לקרוא למדינת ישראל פרזיט שחי על חשבון משלם המיסים של ארצות הברית. הוא לא מסתכל במראה כנראה. מאשים אותנו בג'נוסייד של הפלסטלינות, תומך חמאס ומאשים את ישראל בכל דבר מהרצח של JFK, תיקי אפשטיין ועד לגירוד הקשה שיש לו במפסעה. לא עלינו. למה? אפשר לתת הרבה סיבות מוזרות, אחת מהן היא בגלל שהוא ארמני, וישראל לא מכירה רשמית בג'נוסייד הארמני. ב-1915 הטורקים או האימפריה העות'מאנית רצחו 1.5 מיליון ארמנים. עכשיו, אוקיי, בסדר, בישראל לא מכירים בשואה הארמנית, אבל בישראל גם לא מכירים בעוד הרבה דברים, כמו למשל איך נכנסים לכיכר עם יותר מנתיב אחד. רק היום כמעט עשיתי תאונה עם איזה בן אבל זאת לא השיטה, זה הרבה יותר פשוט מזה. אנטישמיות היום זה טרנדי. כל פוסט אנטי ישראלי, כל קונספירציה מטומטמת על יהודים שולטים בעולם, יהודים שולטים במוזיקה, יהודים שולטים בבנקים. דרך אגב, איפה כל היהודים האלה? היהודים שאני מכיר מבקשים הנחה על נקניקיה בלחמניה באיקאה ולוחצים אגבל סכום לפני שהם מתדלקים את הרכב. אבל האלגוריתם של טיק טוק, אינסטה, אקס וכל השאר מתגמל תוכן שמדליק רגשות חזקים, ובטיק טוק יש יחס לייקים לפוסטים פרו-פלסטינים לפרו-ישראלים שהוא 1:20, והצפיות על סרטונים פרו-פלסטינים גבוהה פי 5. חברים, אני לא יודע אם שמתם לב, אבל שנאת יהודים מוכרת היום יותר מסקס. בגלל זה דן בלזריאן הפך ברגע אחד מיו אפנר לאדולף היטלר. נכון להיום, אם אדולף היטלר היה חי והיה לו טיק טוק, היו לו יותר עוקבים מלכל משפחת קרדשיאן ביחד, והוא היה עושה יותר כסף משטאפים מהודיה פינטו.
בקיצור, דן חייב להישאר רלוונטי, ואנטישמיות זה הכי סקיבידי טואלט יו גייז, איך אתם לא יודעים את זה? הוא הפך לאנטישמי במיוחד בתקופה שהוא היה הכי צריך להמציא את עצמו מחדש, תחשבו על זה. 30 מיליון עוקבים באינסטגרם שבאו בשביל לראות תמונות שלו עם נשים חצי עגומות, נשקים, מכוניות, אבל ב-2026 זה כבר לא עובד, זה איבד מהקסם. העוקבים שלו התבגרו ביחד איתו, הם רצו להיות דן בלזיריאן, אבל זה לא קרה, כי לא כל אחד יכול לחיות כאילו החיים שלו זה מסיבת רווקים בבוקרשט יום אחרי יום. העוקבים שלו התחתנו, הביאו ילדים, הקריחו, גידלו קרס, והם צופים בסרטונים שלו מתקריחן ביחדות עם כוכבות אונלי פנס בזמן שהם יושבים בשירותים יותר מדי זמן, כי הם לא רוצים לשבת בסלון עם האישה ולראות רוקדים עם כוכבים. הם כבר לא רוצים להיות דן בלזריאן, הם רוצים שהוא ימות ממנת יתר או איידס כדי שהם יצדיקו את זה שהחיים שלו מובילים לגיהנום, והדרך שהם בחרו היא הדבר הנכון ללכת בה. עצוב. תוסיפו לזה את זה שנשים נתקלות בפוסטים האלה ומזהות את זה כגבריות רעילה, וזה מוביל אותן להגיב לו במסות שהוא מתנהג ככה רק כי יש לו קטן. בקיצור, לא תקופה משהו להיות דן בלזריאן, והדרך היחידה להישאר רלוונטי באינטרנט היום היא לעשות דבר אחד, להיות קיצוני יותר בכל מה שקשור ליהודים. תראו את החברים שלו, סינקו, אנדרו טייט, מיירון גיינס, בכל פעם שהם מדברים על ישראל הם מתפוצצים בנשת ואז משלמים להם כסף כדי לראיין אותם בפודקאסטים ותוכניות אירוח ולקדם מוצרים ולמכור קורסים וספרים וכבל מעריך וכבל מקצר. אל תזכן, כי הצעירים בעולם היום חושבים שמה שמגניב היום זה לעשן ופורייזר בטעם ענבים מלון ולדבר כמו פאקינג נאצים. אין ליוצרי תוכן האלה יותר מדי אידיאולוגיה, הם רק מנצלים את ההזדמנות וגולשים על הגל של החרה. כמו שבארץ אתה לא באמת צריך כישרון, אתה רק צריך להיות במחנה הנכון, והמחנה הנכון בעולם כרגע הוא המחנה שתוקף אותנו, לצערי. כנראה שאנטישמיות הפכה להיות עיר. בהצלחה לנו, אבל אם הראש תמרור הזה בכל זאת תרצה לבוא לפה להילחם בנו, אני אזמין לו אישית כרטיס למצרים וחדר במלון טאבה ריזורט בסיני. לא אכפת לי לבזבז עליו כסף, גם ככה זה יעלה לי זול, כי כל מה שאני צריך לעשות זה רק להיכנס ל-VPN של סייברגוסט, לשנות לוקיישן ולמצוא טיסות ומלונות בחצי מחיר רק כי לא ידעו שאני מזמין מישראל. נשבע לכם, מישהו צריך לעשות סרט על הסרט שהמטומטם הזה חי בו, שיקראו לו דן בלזריאן, אפס גדול בולבול קטן. הייתי צופה, נשבע לכם, זה בטח היה יותר טוב מ-99% מהתוכן שמביאים לנטפליקס ישראל. מזל שאני משתמש ב-VPN של סייברגוסט, משנה לוקיישן למדינה אחרת ומקבל את כל הסרטים החדשים והסדרות החדשות שלא מביאים לנו לארץ, אנימה, אימה, קומדיה. אם אתם דווקא כן הולכים חוקה פוארה במתנס אדלר בבאר יעקב, ריספקט, ואתם צריכים מכנס לבן עם דגל ברזיל או חולצה עם הדפס של מישהו עושה גלגלון, זה בדרך כלל מה שיש על החולצות האלה. חכו, אל תקנו עדיין שואלי קרבות שכמותכם, כנסו ל-VPN ותחפשו את הפריטים האלה אונליין, יש מצב גדול שתמצאו אותם בזול יותר ממדינה אחרת. כל זאת ועוד הרבה דברים טובים אחרים כמו פרטיות והגנה בזמן גלישה מהאקרים רק ב8 שקלים לחודש למשך שנה. יש לכם גם 45 ימי ניסיון, לא טוב, תחזירו. השארתי לכם לינק בתיאור ובתגובה הראשונה או בברקוד פה. אם יש לכם שאלות או נושאים שאתם רוצים לדבר עליהם, תגיבו לי פה למטה, אני אשמח לדעת מה אתם חושבים. נתראה בקרוב, ביי.